שלום, אנחנו במתנס לובק בחוג קרמיקה תחת הניהול של אורנלה שהיא נחמדה ומקצועית ביותר. יש לנו את אליאן, אליאן אבידח, שהשתלבה לחוג. כמה זמן את פה אליאן? כמה זמן ואת בחוג הזה? בערך שנה? פחות משנה? את לא זוכרת? הבנתי, בסדר. היא השתלבה בחוג, היא מאוד אוהבת את החוג, היא באה לפה בשמחה, היא מחכה לחוג הזה פעם בשבוע, ואנחנו מגיעים, ואליאן מאוד אוהבת מה שהיא עושה, תראו איזה דברים היא עושה, הדברים מאוד נהדרים, זה מעביר לזמן, זה יכולת מוטוריקה, היא עושה כל מיני דברים. אליאן, את מרוצה כאן בחוג של אנגליקה? כן. מרוצה? יפה מאוד. את באה בשמחה, נכון? את מגיעה לפה, ממש את מחכה לחוג באותו יום, נכון? ויש לך כלים, נכון? איפה הכלים שלך? תראי לי אותם, תראי לי אותם. תראי אותם, הנה יש לך כלים. כלים, אליאן עובדת, עובדת יפה. והיא מאוד שמחה שהיא נמצאת בחוג הזה, זה מעביר לה זמן. והיא מאוד אוהבת את לאובק, ולאובק אוהבים אותה. והיא מאוד אוהבת דברים יפים וקטנים. 18 שנה. מה אליאן עוד? רוצה להגיד משהו? מה את אומרת על אורנלה? אורנלה, היא עוזרת לך, נכון? קצת קוראת לה, מה עוד? תגידי את במילים שלך. היא טובת לב. היא טובת לב, נכון, יופי אליאן, יופי. יופי אליאן. כולם אוהבים אותך פה, נכון? כן. מי עוד אוהב אותך בלעובר? אני. הפקידות. הפקידות, ודנה. גם. דנה, סמיה, כולם, נכון? טוב, תודה אליאן, בהמשך נעים. מסיימים להיום? את שמה, איפה את שמה את זה? בשביל התנור? את לא רוצה שאני אסגור לך את זה יותר טוב? זה קצת פתוח. את לא יודעת מה עברנו עד ששחררו אותנו הביתה, רגע את הכוכבים, והם רצו לשמור על התנור, אבל הם צודקים. כמו שהם קוראים שלהם, איפה לא... עשו, עשו הכל. אבל לא... אני ישבתי שם ככה, חופרת, ואני ידעתי מה הוא צריך לעשות. כל פעם אני מזכירה להם, הם שוכחים את האנשים, יש להם מיליון.